אוקיי, אז here we are. היי, מה נשמע, היי ג'רי? אני בסדר, תודה. ותביעת? אני גם בסדר, אנחנו מסיימים פה חופש, היום האחרון של החופש, של חופש פסח. מחר כולם חוזרים מצוין. ללמוד, כן, לעוד שבוע. אז כן, חוזרים עם כוח, אני מקווה. חופש ארוך. מה שלומך, מיכאל? טוב, כן. תודה. גם חגגת את פסח? מישהו פה עוד חגג פסח? היה לו חג עכשיו? הייתם? כן. מציינים? אני. מי זה אני? ליסה. מי זה אני? מי זה אני? ליסה, אני לא, אני פה. רואה את השם, אני לא רואה את התמונה. בטח, בטח, אני. הנה האמת. כשאני ראיתי השעה, חשבתי, או, מתחילה את הקבוצה, אבל אני הייתי עדיין בפיג'מה, והפנים שלי, אתם יודעים איך זה, אז הייתי צריכה לשים קצת, how you say to prepare late, להתכונן. להתכונן אותי קצת קצת, אז אם אני לא עושה זה, זה יהיה נורא. אז הנה אני כבר בווידאו, איזה נעים לראות אתכם. טוב לראות גם אותך. לא, באמת. אז אני באמת אני עשיתי נס גדול לכונן את עצמי בשלוש דקות. יפה, לא רואים. השיער עדיין לא. יפה, 3 דקות זה מהר. מרק, מה נשמע? כן, אני בסדר. מרק, אנחנו... הנה דבר מעניין, הטוטר שלי אמרה לי שהאקספרשן, הביטוי אין דבר שאני למדתי לפני הרבה שנים בישראל, לא משתמשים בזה עכשיו. זה כמו, רק הזקנים אומרים את זה. אין דבר. לא אומרים אין דבר, אומרים אין, זה נכון? אומרים, היום יותר אומרים, לא נורא. לא נורא. לא נורא. איזה מעניין לחשוב על הדברים ש... מאוד מעניין. אני... כן, ולחשוב שדברים שאני למדתי בישראל ב-1970, כבר לא משתמשים, כבר לא אומרים. נכון. אז מה להגיד, לא? אז את קוראים לך שרון? שרון. שרון. שרון, גם אחותי קוראים לה שרון. פעם בישראל שמעתי גברת שאמרה, או שאלה, לא, שאלה למישהו, מה נשמע? הגברת אחרת ענתה, עדיין פה. זה טוב, כן? כן, לא, כן, אם יגידו לי אני אבין, כן, עדיין פה זה אבל טוב. באמת לא אומרים מה נשמע עכשיו? אומרים מה נשמע, מה העניינים, מה המצב, מה המצב, מה העניינים, מה קורה, מה חדש, מה העניינים, מה חדש, איך הולך. כן, ואני רוצה להגיד לכם שהנה דבר יפה, יפה, נולדה. התינוקת של האחיין שלי לפני שבוע, והוא חייל,
בצבא, והוא היה פעמיים בעזה בתקופה הזאת, והמסכנה המשתה שלה, המסכנה אשתו היה לבד, והיא הייתי צריכה, how do you say, to move from. לעבור מהבית שלהם קרוב ללבנון, שם, no, ג'ורדן, כן, היא הייתה צריכה למצוא דירה או בית חדש, וגם למצוא עבודה חדש, הם גרים בצפון? היה בהרון, וגם הבעלה הייתה בצבא, וזה, אתם יודעים, מסוכן מאוד, אז עכשיו הוא בבית, והתינוקת נולדה. אוי, איזה יופי, בשורות טובות. וקוראים לה גפן. גפן זה יפה. אתם יודעים מה זה גפן? גפן, כמו ברור, בורא פרי הגפן. פיין, פיין. כן. But it was mayonnaise. Eh? Yes, and it's mayonnaise. Lava. It's a thing. It's a fire. They make different the vine. כן. גפנים. ובישראל משתמשים בכל השמות האלה עכשיו. סתיו, גל, גשם, יש עוד ילדות שם, חן, you know, ימים כאלה. זה כבר שמות, כן, ישנים. עכשיו, אני לא יודעת השנה, אבל יש הרבה. נועה, אני חושבת שעכשיו אחרי המלחמה, בנים, יש הרבה עם שמות, many boys born, getting the names of the קיבוצים, בארי, ניר, נירי, כל ה... כן, הרבה כאלה, בארי מאוד חזק, עזה פחות, יש כפר עזה, אבל זה לא, לא קוראים לתינוקות כפר עזה. כן, זה מעניין, אנחנו מי שבצפון עזב, ומי שבדרום כבר נמצא יותר, יש יותר, ועכשיו בחופש באמת לאן עושים, תמיד בפסח זה חופש, it's a quite long vacation בפסח in Israel, ואנחנו עושים לטייל, והשנה צריך היה לחשוב טוב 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 לאן אתה נוסע לטייל, אם אתה נוסע לטייל, אז פחות people, less people than before in the past, נוסעו לטייל, הרבה נשארו בבית, אבל בכל זאת, אני לא יודעת, אני הצלחתי להגיע לרמת הגולן. הצלחתי. I made it to get to the רמת הגולן. Oh, הצלחתי, right. I החלטתי, but now I get it. כן, לא. Which I thought it's impossible, that it's too dangerous, אבל I found out that it's okay, so. הצפון קצת פחות צפון, והדרום קצת פחות דרום, אבל איכשהו עברנו. כל המשפחה שלי בירושלים, הקרוב לירושלים, אז נראה מה קורה. בירושלים כרגע... הלוואי שהם בסדר, נכון? בירושלים שקט עכשיו, שימשיך. ברי, מה רצית להגיד? לא, רציתי, מה המצב בחיפה? זה מסוכן או לא? לא. היו, לא, לא, לא מסוכן, לא מסוכן בכלל. בעלי עובד בחיפה, אנחנו שעה מחיפה, לא, הכל בסדר בחיפה. יותר צפון, ממש צפון, שם עם לבנון, וקשה. וגם לצד ימינה, גם למה ש... איך קוראים לזה? Well, אני שמעתי שישראלים אומרים, או כמה יהודים אומרים, ישראלים אומרים, סמריה וה-West Bank הזה, זה לא יפה שם עכשיו, נכון? ב-West Bank? כן. ככה אומרים, תראי, פה פחות מרגישים, אבל כן. כן. וגם שם האנשים, האזרחים שגרים שם, נלחמים עם הצבא או הממשלה, לא? אני לא כל כך יודעת, אני חושבת שלא שקט, לא כל כך מדברים על זה, אז לא הכל אנחנו יודעים, לא כל מה שקורה אנחנו יודעים, כן, בטח. לפעמים אתם יודעים יותר טוב מה מדברים בטלוויזיה,
באמריקה, באנגליה, all over. זה לא כן. בדיוק מה שמדברים פה, אז אנחנו לא תמיד, you have to listen to the, כן, to the foreign כן, לא. communication. המצב פה לא טוב, אבל סתם לחיות שקט, אם לא הייתי עוד שקט פה, אבל איפה שאני גרה, למדינה לא שקטה. איפה את גרה? באמצע, ליד חדרה, קיסריה, קדריה, באזור, פרדס חנה, מידל. בחדרה, yeah, ממש פוש, כן? מה היה בחדרה? לא, אני לא יודע. אוקיי, אתה צוחק עליי. במילים אחרות אתה צוחק עליי. טוב, אני חשבתי שהיום אני רציתי שנקרא איזשהו סיפור קצר, ואחרי זה נדבר על זה, ואחרי זה עוד משהו. אז יאללה, בוא נעלה את זה. Share screen. אתם רואים את זה? אני אגדיל. כן, אני רואה. רגע, בוא נעשה ככה ונעשה ככה. אתם רואים טוב כולם? מישהו שלא רואה טוב, שזה קטן או... כן. רואים טוב? כן. Okay. אז בוא נקרא. הסיפור נקרא ילדה וכוכבי ים. Starfish, a girl and a starfish. כן, וזה סיפור global, I think. It's not an Israeli story. Maybe you know it even, אבל בוא נקרא אותו, כי אני חושבת שהוא... כוכבי ים, אוקיי. כן. כוכבי ים זה ה-starfish, נכון? ככה קוראים להם? Oh, I'm glad you said that. I thought it was like the stars above the sea. לא, כוכבי ים זה starfish. כוכבי ים, got it. אוקיי. יופי. תודה. מי רוצה להתחיל לקרוא? איג'יי, מיכאל, מי בא לו? איש אחד. אוקיי. איש, I'm reading, Lisa. You're reading? איש, yes. Okay. איש אחד הלך על חוף היום. הים. הים. לפתע ראה ילדה קטנה מרימה כוכבי ים שנת... נתקו על החוף וזורקת, זורקת כן. אותם חזרה למים. בוא, also translate, אוקיי? איש אחד הלך על חוף הים. One man or one person went to the border of the sea, the beach. כן. One man walk on the beach. אוקיי. מה זה לפתע? אני לא בטוחה. אני לא יודעת. לפתע זה suddenly. Oh, I see פתאום in there. בדיוק. אפשר לשים גם פתאום. Suddenly. So suddenly sees a girl, a small girl, מרימה. מה זה מרימה? Pick up. Pick up a starfish. שנת... not cool. Nitkeu. Mazay, I don't know. Okay, nitkeu ze stuck. Rega, okay, shnia. Merima ze amarnu pick up. Ra'a yalda ktana shemerima. Hu merim, hi merima. Kochve yam shenitkeu. There was stuck. The starfish stuck. Nitkeu. Al ha'of, so stuck on the I guess the border on the beach al hahof on the beach can okay so the rackets otam hasra le mai something about she threw it back in the water yeah exactly the rackets threw them back to the water in the woods slicha marima ze chove marima ze ove chove la harim im ken להרים. היא מרימה עכשיו, כן. מרימה, זה חובה. היא הרימה. בעבר היא הרימה. עם היי. הרימה.
אוקיי, אז איש אחד הלך על חוף הים, לפתע ראה ילדה קטנה מרימה כוכבי ים שנתקעו על החוף וזורקת אותם חזרה למים. גרייט. נקסט וואן. רגע, אוקיי. מיכאל רוצה לקרוא? כן. יאללה. סליחה, זה תורגם במסך. מה? At the bottom of the screen, the translation. Oh! You didn't see that, Julieta, did you? Oh, I shouldn't have said anything. You're not supposed to see it. Oh, I wish I hadn't have said anything. But I copied it like that. Barry, you're looking too good. All the details. Nigashiel. Nigash. Alaya. שאל, מה את עושה? הילדה הקטנה וענתה, אני מצליח כוכבי ים שנתקעו על החוף ומחזירה אותם לים. יופי. אוקיי, translate. ניגש. ניגש זה come to her, come to her. איש. You came too early? Approached her. Approach her, בדיוק, תודה. Approach her and ask. Coach turn asked, what are you doing? The girl Haktana. Maze hayalda haktana. The little girl. Video me katan. Oh, okay. Haktana, she answered. Yeah. Mipo. Yeah, I succeed. No. No. Rescue. I rescue. I rescued. Well, saved. Yeah. I rescued the starfish that was stuck on the beach and returned it to the sea. נכון, בדיוק. הוא ניגש אליה ושאל, מה את עושה? הילדה הקטנה ענתה, אני מצילה, I rescue the starfish שנתקעו, that was stuck on the beach and return them to the water, to the sea. מעולה. אוקיי. מי הבא בתור? I'll go. Okay. I can already see one word. Ha'ish. גיחך ואמר, את מבזבזת את זמנך. אלפי כוכבי ים פזורים על החוף. לא תצליחי להציל את כולם. לא תוכלי לעשות שינוי. So the man... גיחך. לאף. לאף. גיחך זה לאף. לא צחקו, כן. You are wasting your time. A thousand starfish. Something on the beach. פזורים. Throw on the beach. Or you. There is thousands of starfish throwing on the beach. Okay, there's thousands of starfish strewn on the beach. You can't save them all. You can't manage to save them all. Mm-hmm. You could be making a mistake. Or you shouldn't be able to succeed to make the change. It's impossible. Right.
Thank you. Knew it was like a change. You can't make the change, can you? Can't make the change. Too big. Too yeah. many. You can't make a difference. You can make it. Mm-hmm. Yeah. Can't make a difference. Yeah. Okay. בדיוק. אוקיי, אז מה היה הסוף? שרן, אפשר, אפשר לחצה את המילה מבזה, you're wasting your time. אני רוצה לשמוע, לומר את זה. אוקיי, מבזבזת. מבזבזת. מבזבזת, כן, זה לבזבז. אוקיי, to waste time. אני מבזבזת כסף. אני מבזבזת זמן. To squander. Okay, תודה. That's a good word. Yeah, I use it every day. Yeah, right. To myself. כן. כן, ובאמת להציל, זה יכול להיות rescue, זה יכול להיות save, זה תלוי במשפט. אוקיי, אני מצילה אותך, rescue you, or I saved you, כן, זה יכול להיות שניהם. כמו מציל. כמו מציל בבריכה, נכון, נכון, ה-lifeguard בבריכה הוא המציל. נכון. כן. אוקיי. מי עוד לא קרה? ליסה או ברי? Yeah, all right, I'll have a go. Just get it out of the way. Oh, God. I shouldn't have chosen this one. Yeah, you should. Hit-kofef-ba. Hayal-da. Harima-kochev-kochev-yam. Zraka-oto-ha-rachak-letoch-hayam. Va-amra. At... הכוכב הזה, כוכב הזה, הצלתי. בשביל הכוכב הזה, שינית משהו. What is that? להיט כופף, but I don't know what it means. Okay, התכופפה. זה מהמילה להתכופף. בוא נראה. בדיוק את המילה הנכונה. Bend down. אוקיי? התכופפה, bend. התכופפה. כן, הילדה. Yeah, the girl bent down. Yeah, הרימה כוכב ים. Picked up the starfish and threw it far into the water, into the sea. And said, "You are." No. Et hakoch lo. Okay, ze lo. Oh, sorry. Oh, it's not art. It's et. Et video. Hat salty. Hat seal. It's something to do with saving. Yeah, yeah. Et hakochav. Oh, sorry. I saved this starfish. Bishvil, for this starfish, is it a chain? Shiniti. Can. For this starfish. Oh, I changed Mishahu, somebody. Something. I made a change. Oh, Mashahu, sorry. I made the change. I changed something for this one. Maybe not for all the thousand of the starfish that's throwing on the beach, but for this one, I did it. אני מכירה את הסיפור הזה, כי אני הייתי מורה לילדים קטנים 30 שנה, ואני מכירה את הסיפור. אני גם מכירה אותו הרבה שנים, אני מאוד אוהבת את הסיפור הזה. כן. הוא בא אני חושבת שהמקורות שלו is a resource from the Zen and כזה. אבל אפילו אם מכירים את הסיפור, זה מלמד לנו משהו חשוב. יופי, אז מה זה מלמד? או מה את מבינה מפה? כן. Okay. What was the word to save again? להציל. אנחנו לא יכולים להציל את כולם, אבל אנחנו יכולים לעשות משהו. משהו, בשביל מישהו, כן. יש מוסר. צריך להתחיל קטן,
ואחרי הרבה זמן, you've completed it. כן. גומרים. Not גומרים. כן, וגם אני חושבת מהתורה או מהתלמוד משהו, or they say it in English, not yours to complete the task, but neither are you free to absolve yourself of it. I mean, אפילו אם את לא יכולה לסיים to finish, to complete את העבודה, עדיין לא יכולה לעזוב אותו. כן, גם אם אתה לא יכול להשלים, to complete, להשלים, לשלם, מהמילה שלם, את כל המשימה, the whole task, you can start it. That's what you said. אני חושבת שפה יש עוד משהו על הכוח שלנו, של כל אחד מאיתנו. אנחנו לא, אני חושב, מישהו עוד חושב, כאילו רוצה להגיד מה הוא חושב על הסיפור הזה, או איפה הוא פגש משהו דומה, או עשה משהו דומה, עשה משהו קטן שעשה שינוי גדול? יש לכם דוגמה למישהו? על שינוי קטן שמייצר שינוי גדול? Well, בסיפור הזאת היה הילדה הקטנה שעשתה את זה, לא האיש המבוגר. למשל. יש לי דוגמה, ההורים הם צריכים, האנשים צריכים להיות הורים טובים על הילדים שלהם, כי אם כל משפחת עשה את זה, יהיה עולם טוב. עולם טוב יותר, נכון. נכון, דוגמה טובה. מספיק אם כל אחד ידאג לחינוך טוב או לערכים, ל-good values, או כאילו good education, או moral, יעשה את הקטן הזה במשפחה הקטנה שלו, בסוף זה עושה שינוי גדול. עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, הופך למשהו, לעולם טוב יותר. לעולם טוב. או אולי אם לומדים עברית, קודם כל, אתה יכול רק לשנן כמה מילים, אבל אחרי זמן, אם זה אני, אחרי הרבה שנים, אני עדיין רק יודע כמה מילים. לא הייתי אומרת את זה. No, but theoria, אחרי הרבה זמן, אתה שונן, no, משנן, is it? משונן. משנן כל המילים בעברית. כן. זה כל פעם משהו קטן. מיכאל, מה אתה חושב? יש דוגמה, מחשבה, מה זה גורם לך לחשוב על הסיפור הזה? אם אנחנו צריכים לעזור את האנשים שאנחנו מכירים. אם יש בעיה, אנחנו צריכים לעזור להם. לאנשים סביבנו. סביבנו. האנשים שסביבנו. סביבנו. כן. גם כל יש, אני חשבתי על דוגמה, היה לי פה מורה בעברית, ולפעמים אחרי שלוש שנים, משהו כזה, אני התלוננתי? התלוננתי. כמו אמר מיכל, זה קשה, אני לומד, אני לא מתקדמת מספיק מהר, זה תמיד קשה לי, והיא אמרה לי, והיא מישראל, תראי, אני לומדת יידיש 7 שנים, ואני עדיין צריכה לעבוד הרבה הרבה להתקדם. אז אני, הדוגמה שלה על היידיש, כן, עזרה לחשוב
אפילו אם זה, מיכל, אפילו אם ללמוד עברית קשה, לא צריך to abandon it. לוותר? כן, צריך להמשיך ללמוד, וכשאני לפעמים חושבת, אה, זה קשה, למה אני עושה כל כך הרבה טעות? אני חושבת, אילנה, עם הלימודי יידיש שלה. כן. כן, אבל למשל, באמת, כמו ככה אני חושבת, זה שכל אחד לומד עוד שפה אחת של אנשים מתרבות אחרת, או ממדינה אחרת, אז מספיק שכל בן אדם ידע עוד שפה בשביל שהעולם יוכל להיות יותר בשלום, בשקט, אחד עם השני, כי כל אחד יכול לדבר עם עוד מישהו אחד שהוא לא מכיר. גם, גם יש לי עוד דוגמה. אחרי ההשכלה, רק כמה חלוצים נסו לישראל. רק כמה אחרי זה, עוד ועוד ועוד, ועכשיו מדינת ישראל. למשל. כן. למשל, ג'וליאטה, מה את חושבת? תגידי משהו. Say something. אני מאזינה. הכל בסדר. אז באמת הסיפור הוא על השינוי הקטן שכל אחד יכול לעשות, ואני גם חשבתי ככה, קצת כן קשור לישראל באמת, כמו שזה, ואנחנו עכשיו מסיימים היום את פסח, ונכנסים, we get into תקופה לזמן בשנה, שיש לנו תכף בשבוע הבא, יש את יום השואה, שזה the Holocaust Day, אנחנו מציינים את יום השואה, עם תקסים, ושבוע אחרי זה, we have the Memorial Day in Israel, and right after this, we're going into the יום העצמאות, the Independence Day, אז באמת יש לנו המעבר לסימבוליק, like מהחירות, מהחופש, פסח, יציאת מצרים, לתוך all the memorial days of the Holocaust and the Israeli soldiers and to the Independence Day. חשבתי באמת, אנחנו בזמן הזה, אנחנו הרבה מדברים גם על אנשים יוצאי דופן, special people, okay, they're doing special things, ושאנחנו פה היום, ואנחנו מי שאנחנו, we are what who we are, because of them, because of the one here, like Barry said, a few people come to Israel, and then few people build the country or the state, and then, okay, it's always few people that starting a movement, and it's becoming big. וחשבתי על מישהי אחת, שרציתי להכיר לכם אותה, בגלל שאנחנו הולכים ליום השואה, ואולי זה מעניין, ובעיניי זה חשוב, אז אתם מכירים שיש פה יום השואה? That we say the Holocaust Day, that in Israel we... ויש, what's the word, the siren? כן, צפירה. The silence for what is it? כמה דקות? ביום השואה זה דקה, ביום הזיכרון זה שתי דקות. The siren, כן. לא אכפת איפה את, אתה או... מה את עושה, את צריכה להפסיק, ולכן. אני רואה את זה כלא צריכה, you don't have to, you want to. היום אולי יום הזיכרון יהיה היום העצוב ביותר. נכון. השנה זה יהיה ימים מאוד מאוד עצובים, ובגלל זה מאוד וקשים, גם פסח היה מאוד קשה פה, רגשית,
במשפחה שלי אנחנו התארחנו בפסח, אנחנו we going one to fam, all the family together gathering and la la. ובמשפחה שלי we went to my auntie, which she's always the host, מארחת את כולם, she like it very much, אבל לא, אפילו לא קראנו את ההגדה של פסח. She could, like, it was too hard. We just sat and talked and about things and values and blah blah, but כן, וזה יהיה... וכפה בארצות הברית הרבה אנשים שמו כיסא, כן. עוד כיסא בשביל ה... חטופים. כיסא ריקה. ריק. אצלנו גם אצלנו. האמת היא שתמיד שמים לאליהו הנביא. The history is going back and back. It's like a circle. זה מדהים. אז כן, אז רציתי להראות לכם משהו על יום השואה שאולי מעניין, אבל קצת מהזווית הזאת של השפעה, של to make change, של influence, to how one person can make a change. יש בחורה שקוראים לה עדי אלטשולר, אני תכף יעלה את הוובסייט. She starting few years ago, quite many years ago, like maybe 10, maybe more years ago, she was thinking about איך היא יכולה לעזור לזכור את כל הסיפורים של השואה, של האנשים שעברו בשואה, how she can help with memory. And she and her husband, I mean, הזמינו אנשים אליהם הביתה, הזמינו מישהו עם סיפור, וחברים בשביל לשמוע את הסיפור שלו. So okay, אם אתם לא מבינים, תגידו. I'm trying to use Hebrew as much as you can understand. So if it's too much, tell me. And, okay? לא, זה טוב. Okay. בשביל... Okay. ואז הם התחילו פרויקט, they starting the project, זה כל זיכרון בסלון. Memory in the salon. You heard about it? Then that daughter actually he asked it's a but Anglia and yichola the hits taresh the zoom or the video. אז זה מה שרציתי להראות לכם. אז בואו אני אעלה את הוובסייט. Did you hear about it, EJ, Barry, Michael? No, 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 לא, okay. No. Okay, אז אני מעלה את הוובסייט. רגע, בוא נמצא אותו. נעשה את זה ככה. רגע. לא זה. שנייה. אוי, רגע, רק שנייה. מיכל, אתה באנגליה גם כן? אני אספר לכם בינתיים שזה פה. אני, מה קרה לי? רגע, אוי, למה זה נתקע עכשיו? בינתיים אני אספר שזה הפך לפרויקט מאוד מאוד גדול. הנה, מצאתי אותו. לפרויקט מאוד גדול, כל שנה יש וובסייט לקראת יום השואה. אנשים אומרים אם הם רוצים to hospitalize or to be, להיות אורח או מארח, to invite people to their home or to, הנה זה, אוקיי, אני מעלה את זה. Let's try it again. Share. אתם רואים את זה? כן. אוקיי, אז נעשה את זה ככה. זה מסתיר הפס הזה? טוב, נעשה את זה ככה. אז זה הוובסייט, אני גם יכולה להעלות לכם אם זה מעניין, אבל זה קוראים לזה זיכרון בסלון. אוקיי. באמת אנשים מארחים או מתארחים. אתם רואים את הכתוב למעלה? מארחים. Meet our team means invite people as guests.
Ken, this is being a guest. This is welcome people as a guest, like I having people in my salon. אני מארחת, ו-I'm going להתארח אצל מישהו. ההבדל, כאילו, אוקיי? אחד זה מארח, ואחד זה מתארח. שיכלו לספר את הסיפור שלהם. אנחנו הכל שלהם, אוקיי. בדיוק. את רוצה לתרגם את זה, ליסה? Sure. By the, in Anglit, by the year 2035, there will already be no Holocaust survivors, I assume it means alive, they, that will be able to tell their stories. We must be their voice. אז הרעיון הוא שאנשים מזמינים, דרך האתר הזה אתה נרשם, ואנשים מזמינים... Holocaust survivor, but now we don't, not many are still alive. So many times it's someone to tell their story, like a son, a family member, friends, פשוט מישהו שרוצה להזכיר מישהו אחר, גם אם הוא לא מכיר אותו. ואז הם מזמינים אותם אל הסלון, to my, they invite them to a home, and they nirshamim sign in this website that I can 10 people can come to my house and listen to a story or 12 or 20 each one like whatever he can and people sign up and coming to hear it as yesh ma hasipur ze yozma it's a self help me, יוזמה פרטית. עיקרון בסדר. Private people, okay? Asking, שהחליטו לקחת אחריות, they took the responsibility to do something, to make a change. והמציאו מסורת חדשה, new tradition of how to remember. The people, כתוב פה מי הם, How does it start? יש פה גם באנגלית, אוקיי? אפשר גם לקרוא את זה באנגלית, את הכל. מה קרה מאז? מאז ש... since then. It's become a new tradition, הפך למסורת ישראלית חדשה. בסדר? ויש פה אפשרות ממש, אם נכנסים, אני נרשמתי, רגע, איפה זה שלי? אוקיי, if you get into this website and you sign in, אז אתה יכול לבחור איפה אתה רוצה להירשם, which city, or even digital, יש פה digital salons. מה, איפה הלינק או מה... אני אשלח את הלינק. איפה, בצ'אט או בפה? יעלה אותו בצ'אט. רגע, תכף אני אעלה אותו בצ'אט ברגע שהוא ייתן לי, אני לא יודעת את המחשב שלי. קצת תקוע. אז אני תכף יעלה את הלינק. ואם הוא לא יעלה פה, אז אני אעלה אותו ב... אני לא יודעת למה זה ככה נתקע. אני אעלה לך... זיכרון. זיכרון בסלון? כן, זיכרון בסלון. אפשר גם לשמוע וידאו שכבר היו, וגם ממש להירשם for live meeting, ביום, ליום ראשון הבא, או יום שבת, או יום... few days before and after the Holocaust day, ופשוט יש בכל השפות אנשים מכל העולם, ובאמת זה דוגמה למישהי שהצליחה... אני חושבת לעשות שינוי גדול. יש הרבה תנועות נוער גם שלוקחו את זה. נוער? נוער מה זה? נוער זה youth. Youth movement, צופים, הנוער העובד, you know all this youth movement? Oh, נוער like the word נער. כן,
נוער Okay, got זה, it. כן, נוער זה הרבה, או כולם, כל הנערים והנערות הם נוער. וזהו, אז אני רציתי גם להראות את כאילו שאפשר לעשות שינוי קטן, פעם אחת בסלון שלך ואיזה תנועה גדולה, what a big movement, וגם להזמין אתכם להצטרף, להקשיב לדור השני והדור השלישי, לאנשים שעדיין ממשיכים, the new generation just continue to tell the stories of people that survived, but also people that did changes in that time, hard time. Yes, Lika, זה לא אותו דבר, אבל זה כל כך חשוב להקשיב להורים. לדוגמה, האבא שלי, הוא היה חייל במלחמת העולם השנייה, אבל הוא אף פעם אמר על המלחמה. הוא לא סיפר? אפילו האמי היא עדיין חיה. שאלתי לאמי, האמי גם אמרה שהאבא אף פעם לא אמר על המלחמה. לא סיפר. אבל הוא היה באיטליה? Italia, but Italia is the same side as Germany. Lechen ze musukan. Aval lo, who rak amar? Oh, Haiti, roi cheshbon ve misrad ze hakol. Aval ze lo ba emet. Ze what's the word? I keep to nofe common nofe no doch gosh there's a word that means common that I keep forgetting aval im hachayalim ve im hamilchamim bekol ha'historia she hachayalim she chozrim ze haya ulai kol kach garua kol kach kashe shehem lo medabrim al ze af pam no bemet אהבתי, כשהייתי ילדה, אהבתי להזין על הסבא שלי. ההורים שלו באו לאנגליה מרוסיה. ויש לו הרבה סיפורים להקהילה they were immigrants. מהגרים, אוקיי. ואהבתי את הסיפורים האלו, ובשבילי הוא רשם. הוא רשם הוא wrote down, yeah. ועכשיו הוא מת לפני 30 שנים, ויש לי הסיפורים שלו. כשאני קורא את הסיפורים, אני יכולה עוד להזין את הקול שלו. מדהים. לשמוע את הקול שלו. מדהים. זה חשוב להזין את הסיפורים של ההורים והסבים. סבים וסבים. הנה דבר חדש. הסבות שלי לא היו במלחמה, וגם ההורים ברוך השם גם כן לא היו, אבל את אמרת משהו, שרון, שבשבילי זה כמו הסדר של היומים האלה, עם פסח,
ויום השואה, ויום הזיכרון, ואז יום העצמאות, זה כמו סיפור של ההיסטוריה של הילודים של התקופה הזאת. כן. ושל כל ההיסטוריה. נכון. זה מאוד, מאוד חשוב ומאוד מספר לנו משהו. נכון. כן. נכון. אני חושבת שהיום, אני חושבת, אני לא, אבל זאת הדעה שלי, שהיום ההיסטוריה, אם אתה מקשיב טוב להיסטוריה, אני הבנתי שאם אני אקשיב טוב להיסטוריונים, פעם אני סוציולוגית, ואני, אבל בוא נקשיב למדע, לסוציולוגיה, לפסיכולוגיה, ועכשיו בתקופה הזאת אני מסתכלת ואני אומרת, רק מי שאת ההיסטוריונים, only the historic people, the academic historian, can tell us the future. זה מדהים בעיניי. Maybe I become old woman. That's why פתאום, לא יודעת, אני מבינה משהו שלא הבנתי קודם. הדברים, how should the events? אירועים. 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 האירועים של השנה הזאת אומרים שבכל העולם היהודים מרגישים יותר יהודים, והם חושבים על ההיסטוריה שלהם והמקורות. ומה שקורה? חושבים על ההיסטוריה מעט אפילו המקורות, כן. אבל עכשיו שהם מבינים יותר טוב שהם האנשים האלה, ובאמת לא חשוב שאם את עכשיו שאני יהודי, אני בלה בלה בלה, באמת באמריקה אני חושבת שהם מבינים שבעולם אנחנו כולנו יהודים, באיראן, בעזה, באיטליה, באמריקה, בפרנסיה, צרפת, כן. וקודם אולי לא חשבו ככה. כן, כן, הרבה דברים מפתאום, נכון, אני חושב, ככה אומרים, משהו משתנה בתודעה, נכון? מיינדסט. כן. הוא מיינדסט. ואת סוציולוגית, אז אני כנראה את חושבת הרבה על זה. אני חושבת הרבה על זה. אבל אי אפשר להיות פה ולא לחשוב על זה, גם אם את עשתה, אי אפשר, כן, זה תקופה כזאת. אז כן, אז בוא נראה אם אני מצליחה עוד להעלות את הזה, אם לא אני אעלה את זה, אני לא יודעת, המחשב נתקע לי, אז אני אעלה את זה לוואטסאפ, רק את הקישור, את הלינק, אם מישהו רוצה, או אם אתם רוצים להעביר הלאה, זה יכול להיות מעניין, זה חשוב. וזהו, ואני מקווה שנדע רק בשורות טובות, עד שבוע הבא שכולם יהיו בבית. כן, תודה רבה. ואני אפילו אולי לא אהיה בפיג'מה כשמתחילים. זה טוב לראות את כולכם. אז שיהיה שבוע טוב ושקט. ותודה רבה על השיעור והשיחה מעניינת מאוד. טוב, יופי, אני שמחה. להתראות.